היי לכולם, אני חן מזרחי, ובסרטון הזה אני אראה לכם איך להכין תבשיל קציצות עם פטריות וערמונים וסילן חגיגי, טעים, מושלם לערב חג סוכות, לחג, לשבת, למה שאתם רוצים. אז בואו נתחיל מהרוטב. יש לי פה פטריות חתוכות, יש לי פה בצל קצוץ, שני בצלים קצוצים, ערמונים שבאים בשקית כזאת שהם כבר כלופים וכלואים. יש לי פה שום קטוש, סילן, קורקום, מלח, פלפל וקורנפלור, שזה קצת יסמיך את הרוטב. בעצם הרוטב הזה, כל הרעיון של התבשיל הזה נולד מזה שרציתי להכין תבשיל קציצות שהוא כמו הרוטב של הבורקס בשר. אתם מכירים את הרוטב פטריות של הבורקס בשר ששמים על הבורקס? וזה כזה טעים, הרוטב הזה שבא לכם לאכול את זה ככה עם כפית. אז הרעיון הוא להכין באמת קציצות ברוטב הזה, כמו של הבורקס בשר, וזה טעים, וזה יצא פשוט מדהים. אתם חייבים להכין את זה, חייבים. אוקיי, אז יש לי פה סיר סוטאז', שמתי פה כבר שמן, אני אחכה שיתחמם קצת. טוב, השמן חם, על להבה בינונית נמוכה. אני מוסיפה את הבצל הקצוץ, מעט מלח שעוזר קצת להוציא את הנוזלים מהבצל, וככה הוא מתגן יותר טוב ומהר. אני מערבבת ונותנת לבצל להתגן עד שהוא מזהיב, לא מעבר לזה, כי אחר כך הוא ימשיך את הטיגון שלו ביחד עם הפטריות. טוב, הבצל הזהיב יפה. עכשיו מה שאני עושה, אני לוקחת חצי מכמות הבצל, מוציאה לצלוחית, הבצל הזה ילך לתערובת של הקציצות, ובינתיים שאני אמשיך להכין פה את הרוטב, הוא קצת יצטנן, ככה שנוכל להוסיף אותו ישר לבשר בלי שהוא יבשל את הבשר מהחום. טוב, זה הולך לצד, שומרים את זה בצד בינתיים. עכשיו יש לי פה את הפטריות, אני מוסיפה את הפטריות לסיר. עכשיו אש בינונית קצת גבוהה, אני מגבירה טיפה את הלהבה, ואני מטגנת את הפטריות עד שהן מוציאות את כל הנוזלים שלהן, מתקפצות והופכות להיות שחומות זהובות יפה. אוקיי, יש לנו פה פטריות זהובות יפות. אם נדבק לכם קצת הפטריות למחבת, או שתוסיפו קצת שמן או טיפה מים ותתחילו לגרד את כל השאריות השחומות האלה שנדבקו למחבת, שזה שאריות של טעם. זה מוסיף את כל הטעם הטעים. אוקיי, אז יש לי פה שום קטוש, אני מוסיפה, מטגנת כמה שניות. יש לי פה קורקום, מלח, פלפל, קצת מערבבת. יש לי פה את הסילן, אני מערבבת ומוסיפה מים רותחים. אני מביאה את הכל לרתיחה. יש לי פה את הקורנפלור, אני מוסיפה קצת מים לקורנפלור ומערבבת עד שאין לי בכלל גושים בקורנפלור. אני מוסיפה מים פושרים או קרים, לא מים חמים לקורנפלור. אם תוסיפו מים חמים, הקורנפלור יהפך לכם להיות כזה גושי. אז מים קרים או פושרים, אני מוסיפה את זה ככה רוטב, מערבבת ונותנת לזה כמה דקות, איזה 2-3 דקות, שוב לרתוח, עד שזה קצת מסמיך הרוטב. טוב, הרוטב הסמיך קצת, מידת הסמיכות תלויה גם בכם. אם אתם אוהבים את זה יותר סמיך, אז תוסיפו עוד קצת קורנפלור מומס במים. אוקיי, עכשיו את זה אני מוסיפה את הערמונים. מערבבת ערבוב אחרון, וזהו, מחבה את הרוטב, ועכשיו אנחנו נעבור לקציצות. הרוטב יחכה לקציצות. טוב, עכשיו לתערובת הקציצות. אז יש לי פה את הבצל המטוגן, שמקודם תיגענו, אני מוסיפה אותו לקערה, שבקערה הזאת כבר הכנתי את הכל, פשוט שמתי בקערה. יש לי פה בשר טחון כמובן, ביצה, כוסברה קצוצה, אפשר גם פטרוזיליה קצוצה. יש לי פה תפוח אדמה מגורד, זה פשוט הופך את הקציצה להרבה יותר רכה וכיפית לאכול. תפוח אדמה חי, לא מבושל, כן? לא מבושל, מגורד במגרדת על החורים הקטנים. יש לי פה
עגבנייה מגורדת, שום קטוש ופירורי לחם. השתמשתי הפעם בפנקו, אפשר גם רגילים, זה בסדר גמור. יש לי פה מלח, כמון, רס על חנות, פלפל שחור, ומערבבת הכל ביחד לתערובת אחידה, עד שאני מתחילה לראות שיש כאלה חוטים קטנים כאלה לבנים. זה אומר שהחלבון יצא מהבשר, וזה מה שיקשר את הקציצות ככה ביחד לקציצה. טוב, יש לי פה את התערובת של הקציצות עם ידיים קצת רטובות. יש לי פה מגש שריפאתי בניילון נצמד, רק כדי שהקציצות פשוט לא יידבקו למגש. אני לוקחת קצת מתערובת הקציצות, יוצרת לי קציצה, קצת פוחסת אותה, אני אוהבת אותן קצת פחוסות, ומניחה במגש. אוקיי, יש לי פה את הקציצות. עכשיו, אני אוהבת לתת להם קצת טבילה בקמח, ציפוי קמח כזה, ואז אני מטגנת. לא חייבים לעשות את הציפוי של הקמח, אפשר ישר לטגן, זה פשוט נותן עוד איזה שכבה כזאת טעימה שסופגת את כל הרוטב הטעים. אז לפני שאני מטגנת, אני קודם מצפה את כל הקציצות בקמח, ואז אני מטגנת, אני טובלת בצלחת או קערה עם קמח, ככה מורידה את כל השאריות של הקמח ומחזירה לתבנית. הקציצות פה מצופות בקמח, יש לי פה שמן שחיממתי כבר במחבת שמן חצי עמוק, ועכשיו השמן חם על אש גבוהה. עכשיו אני מניחה בעדינות את הקציצות בשמן, מטגנת מצד אחד עד שמזהיב, הופכת, מטגנת מצד שני עד הזהבה. טוב, הקציצות, טיגנתי אותם, אני מוציאה אותם על נייר סופג, מגש מרופד בנייר סופג. עכשיו אני מוסיפה אותם לרוטב, אני אסדר פה קצת, אני אביא את הסיר של הרוטב ונבשל, לא בישול ארוך, וזהו, ואז נתם. יש לי פה את הרוטב שהבאתי אותו בחזרה לרתיחה, אני מוסיפה את הקציצות לרוטב. זהו, הוספתי פה הכל, אני קצת מנערת את הסיר, ככה שיסתדרו להן הקציצות יפה בתוך הרוטב. במהלך הבישול אני עם כף קצת מכסה, מוזגת את הרוטב על הקציצות. אני מעבירה את הסיר לאש נמוכה ומבשלת, מכסה את המכסה ומבשלת בערך חצי שעה, אפילו אפשר קצת פחות. וזהו, יש לכם סיר מדהים ומושלם לחג. טוב, יש פה קודם כל ריח מטורף, ממש כמו שהבורקס בשר עם הרוטב פטריות. אתם מוכנים? בואו תראו. איזה סיר מדהים. הרוטב מבריק כזה, והפטריות, קצת סילן והקורקום, תראו איזה מהמם, והארמונים שיוסיפו קצת קראנץ' וטעם מהמם. איזה סיר. אוקיי, יאללה. קצת כוסברה או פטרוזיליה קצוצה, מה שאתם רוצים, אתם לא חייבים, אבל זה קצת מקפיץ, הירוק הזה, תמיד אני אוהבת לפזר על סיר קציצות, תבשילים, קצת ירוק כזה מעל. יאללה, בוא ניתם, אני כבר מתה לטעום את זה. האמת שאם היה לי בגט, הייתי גם שמה את הקציצות בתוך בגט, ככה עם הרוטב שיספוג, שהבגט יספוג את כל הרוטב הפטריות הזה, ממש כמו בורקס בשר, תכלס. וואי, תראו איזה רוטב סמיך. בוא נטעם, כמובן אורז, קוסקוס, ביחד עם הקציצות, לא הספקתי להכין, לא נורא, פעם הבאה. יש פה ריח, חם, אך טעים. וואו, הקציצה רכה, נמסה בפה, הרוטב כזה סמיך, ממש כמו הרוטב של הבורקס, וואי, הפטריות עם הסילן קצת מתקתק, וזה קצת צהוב, קצת מהקורקום, והארמונים, לא טעמתי עם הארמונים.
תקשיבו, אני אומרת לכם, ותקשיבו לי טוב, הסיר הזה הולך להתחסל. אם תכינו אותו, הוא הולך להתחסל. המתכון המלא נמצא באתר שלי, כמו תמיד. תירשמו לערוצי יוטיוב, פייסבוק, אינסטגרם שלי, כדי להמשיך להתעדכן בעוד סרטונים חדשים שאני מעלה. שיהיה חג שמח, ואנחנו כמובן נתראה בסרטון הבא. אני פה אמשיך לי עם המעדן הזה, וואו.